שלום, מה שלומכם? ערב טוב, אני ממש שמחה שאתן נמצאות פה, כי אנחנו הולכות לדבר על משהו שממש מרגש אותי בצורה לא נורמלי, כי ברגע שאני גיליתי מה שאני הולכת לספר לכם, באמת בשבילי זה היה התפעלות מאוד מאוד גדולה. מי שלא מכירה, אני בקי סבא, אני כבר כמעט 3 שנים שמשתמשת השמנים של דוטרה, ובוודאי כל המוצרים, וזה המשפחה שלי. ואנחנו נדבר היום על דיטוקס או ניקוי ריאלי. עכשיו, אני לא יודעת אם כבר יצא לכם לראות, אבל בדוטרה יש לנו משהו מאוד מאוד נחמד, שזה הפירמידה הזאת, איפה שהכל מבוסס על הדברים הבסיסיים שכל אחד צריך בסגנון חיים שלו. ברגע שיש לנו אכילה נכונה, פעילות גופנית, מנוחה וניהול כל המתחים וכל הרגשות, צמצום חשיפה למוצרים סינתטיים, מה שקורה זה שאנחנו מונים 80% מהדברים שבדרך כלל קורים. ברגע שאנחנו אוכלים כמו שצריך, עושים קצת התעמלות, מנהלים את החלק של השינה, רגשות והחשיפה למוצרים סינתטיים או כימיקליים, באמת שמה שנשאר לנו זה ברגע שכבר מגיע בעיה, כואב לנו משהו, יש לנו את הטיפול שאנחנו נטפל עם השמנים ועם כל הדברים שיש לנו בדוטרה, ואם לא עוזר אז אנחנו כבר צריכים ללכת לרופא. עכשיו למה מאוד מאוד חשוב לי שתראו את זה? כי היום מה שאנחנו נדבר זה משהו שבאמת זה קשור לכל 4 שלבים האלה. האכילה הנכונה, פעילות גופנית, מנוחה וניהול מתחים בצמצום החשיפה למוצרים סינתטיים. מה קורה? אנחנו במשך היום ובמשך כל החיים שלנו כל הזמן נמצאים קרוב לדברים כימיקליים שאנחנו אפילו לא מודעים לזה. הזיהום אוויר זה משהו שידוע, אבל יש המון אנשים שלא יודעים שכל ההדברה של הפירות וירקות זה משהו שבסופו של דבר כשאנחנו אוכלים פרי או ירק שעבר הדברה, חלק קטנצ'יק נשאר בתוך הגוף שלנו. כל פעם שאנחנו אוכלים מזון מעובד, כל הנקניקיות ופסטרמות וכל הדברים האלה, גם זה דברים כימיקליים שנשארים בגוף שלנו, וזה דברים שבגלל שהגוף לא מכיר את זה, כי השם ברא את הגוף שלנו בצורה כזאת, שכל מה שאנחנו אוכלים הוא יודע איך בדיוק לנצל מה שצריך ומה שלא מוציא. אבל מה שקורה זה שבשנים האחרונות התעשייה של כל הדברים שאנחנו נדבר היום כל כך גדלה ויש כל כך הרבה דברים שהגוף שלנו לא יודע איך להוציא את זה. את כל החומרי ניקוי, רוב האנשים מה חושבים? חומרי ניקוי, מה הבעיה? אני מנקה, איך זה יכול להיות שזה נכנס לגוף שלי? אז אני חייבת להגיד לכם שכל מה שאנחנו נושמים, כל מה שאנחנו נוגעות, כל מה שאנחנו מורחות על האור נכנס, וקצת לאט לאט נשאר שם, ויש שכבה יותר עבה ויותר עבה ויותר עבה. אנחנו אנשים הרבה יותר חשיפות לכל הרעלים האלה, כי יש לנו כל המייקאפ והבושם וכל הדברים האלה שזה משהו שזה רק בשבילנו, ויש מלא חומרים כימיקליים בדברים האלה. אני מאוד ממליצה באמת לקנות מייקאפ מינרלי, שגם הוא הרבה יותר טוב לאור שלנו, כי ככה באמת זה יישאר יותר צעיר, אבל חוץ מזה החשיפה לכל הרעלים האלה יהיה הרבה פחות. חיסונים, כל מי שקיבל חיסונים בחיים שלו, מגיל 0 עד היום, יש לנו את החלק המדהים של החיסונים, ואני לא נגד חיסונים. חייבים לחסן את הילדים, זה משהו מאוד חשוב, אבל בסופו של דבר יש את המתכות הכבדות שנשארות בגוף שלנו. עכשיו, אנחנו חשופים להרבה יותר חומרים מזיקים מאשר בעבר. כל החלק הזה של הדברה ושל המזון ושל חומרי ניקוי, זה משהו שבאמת אין לנו כבר שליטה. אנחנו נכנסות לחנות לקנות בגדים, ויש ריח משגע, נכון? הריח הזה נכנס, בקצת מהרעלים נשאר בגוף שלנו, והגוף לא יודע איך להוציא את זה. עכשיו, הטיוש הכללי עולמי אומר, כן, שיש ייצור של 80,000 כימיקלים,
שרובם לא נדבקו מבחינת הסיכונים האפשריים שלהם. עכשיו, זה נראה כמו קטסטרופה, נכון? כמו כל מה שאני מספרת לכם, אבל למה אני מספרת? כי מאוד מאוד חשוב שאנחנו כמה שפחות נהיה בעניינים האלה של המייקאפ, כאילו אני לא אומרת לא להתאפל, אני לא אומרת לא לנקות את הבית, אבל אתן לא מבינות איך אפשר לנקות טוב עם חומרים טבעיים, כמו סודה לשתייה ומלח לימון וחומץ ושמנים אתריים, באמת אפשר לנקות הכל עם זה. כל הרעלים האלה עושים לנו ממש לא טוב לבריאות שלנו. אז כשיש לנו מודעות זה מאוד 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 חשוב. עכשיו, מה קורה? מה גורם לנו כל הרעלים האלה בסופו של דבר? כאבים, חולשה ועייפות, בעיות במערכת העיכול. אתן יודעות, אנחנו מתלוננות, וואי, אני פתאום מאוד נפוחה, ויש לי עצירות, ויש לי זה בעיות במערכת העיכול. כל המחלות האוטואימוניות, כמו פיברומיאלגיה, כל המחלות שפשוט הגוף תוקף את עצמו. כל הדלקות, דיכאון, בעיות בעור, פסוריאסיס, אקסמה, כל הדברים האלה, כאבי ראש, בעיות שינה, אנשים שאומרים, וואי, אני לא מצליחה לישון, אני כל הזמן עייפה. כל הדברים האלה אנחנו יכולים לחשוב שזה לא קשור, אבל באמת מאוד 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 קשור. ברגע שבן אדם מתחיל להשתמש בשמנים אתריים, אני אומרת ממש כל הכבוד, כי באמת כל התרופות שאנחנו מכניסות לגוף שלנו, אנחנו יודעות שיש תופעות לוואי, ויש גם כל החומרים הכימיקליים שנשארים בגוף שלנו, ולגוף שלנו מאוד מאוד קשה להוציא אותם. אז להתחיל כבר עם השמנים זה מצוין, ואני תמיד ממליצה באמת לעשות ניקוי רעלים, שיעזור לנו בכל הבעיות האלה שאתן רואות שיש פה, ולא רק בכל הבעיות האלה, אלא שגם יעזור לנו שכל הטיפולים שאנחנו נעשה לכל מיני דברים יעזרו לנו הרבה יותר, כי הגוף שלנו יהיה הרבה יותר נקי. עכשיו, הניקוי רעלים, בדרך כלל אנחנו מכירים אותו כשיטות שונות. יש שיטות שנמשכות כמה ימים, יש כאלה שזה ממש חודשים, יש אנשים שאומרים צריך לעשות צום מוחלט, צום של מיצים, וכל היום שותים רק מיצים או מרקים, אכילת אורס מלא, קצת רכיבים נוספים, או אומרים אסור את המזונות המסוימים האלה, וגם יש הרבה אנשים שעושים מניקוי רעלים עם תהליך של חוקן, כן? זה משהו שיש הרבה. עכשיו, מה קורה? כל השיטות האלה, זה שיטות שבאמת מאוד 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 קשה לעשות את זה. אני לא יודעת אם פעם אחת ניסיתם לעשות ניקוי רעלים, אבל פתאום, בבת אחת, להחליף את התזונה שלנו בכזאת, באמת זה משהו מאוד מאוד קיצוני, זה עושה טוב, אני לא אומרת שלא, אבל אם לא יודעים לעשות את זה כמו שצריך, יש אנשים שזה מגיעים לתת תזונה. ואז הבעיה, במקום שיהיה, אוקיי, ניקיתי את הרעלים, אז מתחילה להיות משהו אחר. בגלל זה, יש בדוטרה שיטה ממש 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 פשוטה, שאנחנו יכולות לעשות דיטוקס. והדיטוקס מצריך מאיתנו, בוודאי שלאכול הרבה יותר בריא, כי זה משהו שאנחנו חייבות לעשות, גם לבריאות שלנו, וכמו שאמרנו בפירמידה של הבריאות, הדבר הראשון זה האוכל. מה אנחנו מכניסות לפה זה מה שאנחנו. אוכל בריא זה מאוד מאוד חשוב, אבל לא צריך ללכת לקיצון של רק מיצים ורק מרקים במשך חודש או חודשיים. ממש לא. עכשיו, דוטרה יצרה ביחד עם רופאים ובדקו את זה, ויש מלא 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 מחקרים על זה, שזה משהו שבאמת עובד. ומה שקורה זה שיש לנו דיטוקס, שאנחנו יכולות להמשיך לאכול כמו שצריך, בריא בוודאי, לא אנחנו נשב ונאכל, לא יודעת עכשיו, פיצה כל יום, אבל אם יום אחד בתוך הדיטוקס אנחנו רוצות לאכול פיצה, זה לא כזה נורא. היום אני אכלתי פיצה, אבל אני לא אוכלת כל יום פיצה, אז זה בסדר, שיהיה לנו איזון בחיים. אבל בוודאי, צריך לשנות את הרגלי האכילה שלנו, ומה שקורה זה שבדיטוקס יש לנו 3 שלבים. מה זה 3 השלבים? קודם כל יש לנו את החלק של ההכנה. אנחנו צריכות להכין את הגוף כדי לעשות את הניקוי הזה.
אם אנחנו לא מכינים אותו ומאזינים אותו כמו שצריך, אז יכולים להיות המון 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 בעיות. עכשיו, החלק הראשון, עוד מעט אני אסביר לכם, כל אחד מהשלבים, אבל אני רוצה להשוות את זה לצמחים. מי שאוהבת צמחים יודעת שברגע שיש לנו כל העשבים שמתים כזה מסביב, אחת מהשיטות הנכונות כדי באמת לעזור לצמח הזה להבריא, בוא נגיד ככה, ולהיות יותר טוב, זה לשים מים, וברגע שהאדמה יותר מתרככת, אז אפשר להוציא ממש את כל השורש של הבעיה, ואז אפשר לעשות את הכל. אז הכנה, בוא נחשוב שזה כמו לשים את המים. עוד מעט אני אסביר לכם מה בדיוק צריך לעשות. אחר כך יש לנו עוד 10 ימים, שזה הניקוי היסודי, שהניקוי היסודי מה שהוא עושה, זה שכל הפסולת שיש לנו, בכל המעי הדק והגס בעיקר, הוא פשוט מוציא אותו לגמרי. לגמרי, לגמרי, לגמרי. עכשיו מוציא גם את הדברים הטובים וגם את הדברים הרעים. אנחנו נראה שבשלב הזה של הניקוי, יש אנשים שיש להם פתאום עצירות, יש אנשים שיש להם שלשולים, יש אנשים שמרגישים שכל הזמן מזיעים, כי הדרך שנכנס, הרעלים, שאנחנו יודעות שזה דרך מה שאנחנו נוגעות, דרך הריח, וגם ביציאות, אז בדיוק אותו דבר, ככה זה יקרה. סליחה, כשאנחנו אוכלות אז נכנסים הרעלים ואנחנו מוציאות את זה דרך היציאות. אז יש אנשים שאומרים וואי אני מזיעה מלא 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 מלא, וזה בסדר, זה טבעי, זה נכון וככה זה צריך להיות. ואחר כך יש את החלק השלישי שזה השיקום. למה? כי אנחנו לוקחות את כל מה שיש במעי הגס, וזה כמו, תחשבו כשרוצים לחצות את הדשא שעוברת את המכונה, ופשוט מוציא את הכל, כמו שאני אומרת לכם, גם את החיידקים הטובים, החיידקים הלא טובים, הרעלים, גם את הדברים הטובים, ואז מה שצריך לעשות זה לשקם את כל המערכת העיכול שלנו, ואז באמת לצאת לחיים חדשים. זה באמת ניקוי רעלים מאוד מאוד קל וידידותי לעשות, אנשים מאוד נהנים, זה מאוד חשוב שתדעו שאנחנו נעשה את זה בצורה מאוד נחמדה. זה יהיה עם ליווי צמוד ממש של מתכונים, יהיה לנו שיעור של יוגה, יהיה לנו גם את החלק של הדיטוקס רגשי, כי כל החלק הרגשי מאוד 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 חשוב. אני מאוד אוהבת את החלק הרגשי ובגלל זה החלטתי, כי כבר עשיתי את זה כמה שנים בספרדית, וזה עבד בצורה ממש מדהימה, שביחד ברגע שאנחנו עושים את הדיקטוקס של הגוף, את הניקוי רעלים של הגוף, גם אנחנו נעשה את החלק הרגשי. עכשיו, איך זה הולך? פה יש לנו את הטבלה של הדברים שאנחנו נשתמש. יש לנו את התוספי תזונה שלנו, שקוראים לזה Lifelong Vitality Pack. זה 3 צנצנאות שאנחנו צריכות לקחת ממש כל יום בכל החיים. אני אומרת לכם, זה שינה לי את החיים בצורה מאוד מאוד משמעותי. אני הייתי עם ברזל מאוד נמוך, אני באמת הספיגה שלי זה בעייתי מאוד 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 כי יש לי מחלת קרון, והתוספי תזונה האלה ממש שינו לי את החיים. עכשיו, מה קורה עם התוספי תזונה האלה? ומה הם? יש לנו פה ויטמינים ומינרלים, כל הוויטמינים ומינרלים שהגוף שלנו צריך. כי מה שקורה זה שאם אנחנו רוצים לאכול סופר בריא, הכי בריא שיש, אין מצב שאנחנו נוכל לעשות את זה ממש ביסודיות. אנחנו לא יכולים לאכול כל יום מכל הפירות ומכל הירקות, אי אפשר. אז פה אנחנו מקבלות את הוויטמינים ומינרלים שהגוף שלנו צריך, האומגה 3 וגם את האנטי-אוקסידנט. האנטי-אוקסידנט מה שעושה זה שהתאים שלנו יחיו את הזמן שצריכים לחיות, וברגע שמכפילות את עצמם, יכפילו את עצמם בצורה הכי בריאה. כי תא שהוא קצת חולה, אחרי את השלב החיים שלו, כשאנחנו מכפלים אותו, כאילו שהוא נהיה 2, מ1 נהיה 2, אז אם הוא היה לא בריא, אז יהיה 2 לא עבריים. אז מה שאנחנו עושים זה באמת לתת לתאים לעבוד כמו שצריך. עכשיו, יש הרבה אנשים שאומרים לי, תשמעי בקי, אני כבר לוקחת תוספי תזונה, אני לא רואה צורך.
ואז אני אוהבת מאוד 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 להסביר מה ההבדל של התוספי תזונה האלה. אני אוהבת להסביר את זה בצורה כזאת. הגוף שלנו, בורא עולם ברא אותו בצורה כזאת שאם אני אוכלת תפוח, הגוף שלי יודע מצוין איך לפרק את התפוח, לקחת את הסיבים, לקחת את הסוכר שכן צריך, מה שלא צריך וזה פסולת, להוציא אותו. זה קל לגוף, זה מאוד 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 פשוט. אם אני אוכלת נקניקיה, בתוך הנקניקיה, תסתכלו, כתוב שיש ויטמינים ומינרלים. הכל ממקור כימי, אבל יש ויטמינים ומינרלים. לגוף שלי יהיה מאוד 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 קשה לעבד את זה ולקחת את הוויטמינים ומינרלים. וזה בדיוק מה שקורה עם תוספי תזונה רגילים. תוספי תזונה רגילים הם עשויים במעבדה. פשוט במעבדה עושים את הכל כימי, מכניסים בתוך כדור ואנחנו שותות את זה. אז הגוף שלנו לא סופג את זה כמו שצריך. פה את 3 הצנצנאות האלה זה פשוט האוכל בתוך הקפסולה. וזו הסיבה שהספיגה יהיה אמיתית ובאמת אנחנו נראה את התוצאות. לא יודעת אם ידעתם, אבל הדבר הזה בן אדם יכול לקנות אותו, ואם אחרי חודש הוא ישתמש, הוא לא מרגיש שינוי, הוא לא מרגיש יותר טוב, דוטרה מחזיר לו את כל הכסף. מרוב שהם בטוחים שזה מוצר שבאמת משנה חיים, זה מוצר שאפילו שאת כבר לקחת את הכל ונשאר לך 0 בכל אחד, דוטרה מחזירה לך את הכסף אם זה לא עזר לך. אז זה אנחנו נשתמש בכל השלבים, גם בחלק של ההכנה, גם בחלק של הניקוי, וגם בחלק השלישי שזה השיקום. למה זה מאוד מאוד חשוב? בחלק של ההכנה זה כדי שלגוף שלנו יהיה את הכוח להתמודד עם הניקוי, בחלק של הניקוי זה באמת גם כדי שהגוף יקבל בסופו של דבר מה שצריך, כי יש המון שיוצא, ובדרך של השיקום אז יותר מברור שזה מה שצריך. עכשיו גם במשך 30 יום לוקחים את האנזימים, לא יודעת אם שמעתם פעם אחד על האנזימים, האנזימים זה משהו שהגוף שלנו מייצר לבד, וכמה שעוברים את השנים האנזימים כבר לא מיוצרים כל כך או בכמות שזה מספיק לגוף שלנו. מה עושים האנזימים? ברגע שאנחנו אוכלות, מפרקות את האוכל, וככה לגוף הרבה יותר קל לקחת כל מה שצריך וגם להוציא מה שלא צריך. אז האנזימים יעזרו לנו שכל מה שאנחנו נאכל בריא וכל התוספי תזונה באמת יהיה לנו את הספיגה הכי טובה. אנשים שיש להם בעיות של עיכול אני ממליצה לקחת תמיד, לא רק בתקופה הזאת. ויש לנו עוד 2 מוצרים שגם משתמשים אותם במשך 30 יום, שזה השמן של סנדוקריין, שזה תערובת מיוחדת לניקוי רעלים, וסנדוקריין קומפלקס, שזה קפסולה, שיש לה את כל הסיבים התזונתיים, את כל הדברים שעוזרים לניקוי בצורה מאוד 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 טובה. אז זה אנחנו לוקחים 30 יום. עכשיו גם במשך 30 יום אנחנו לוקחות שמן לימון במים. זה באמת מדהים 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 מדהים, אני יודעת שיש לכם כבר שמן לימון בבית. תיקחו על הבוקר כשאתן קמות כוס מים עם טיפה אחת ותשתו את זה, זה עוזר לנקות את הגוף, זה עוזר לנו שה-pH של הגוף שלנו יהיה בצורה הכי טובה, שהגוף יהיה חזק, מחזק את מערכת החיסונית, עושה ממש המון המון דברים, ואז הלימון אנחנו צריכות לקחת את זה במשך היום. עכשיו אם יש מישהי שאומרת גם אני רוצה לרדת במשקל, שתדעו לכם שיש המון נשים שיורדות מלא במשקל אחרי שעושים את הניקוי, אבל למי שיש לה יותר קושי וממש רוצה להתמקד בחלק של ירידת במשקל, יש לנו את השמן מטה-פאוור שהוא עוזר לנו לזרז את המטאבוליזם, וגם עוזר לנו מאוד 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 עם החשק כזה של המתוק, של המאפים, שלא יהיה לנו כל כך הרבה חשק, הוא מאוד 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 טעים במים, ולוקחים את זה בין הארוחות. עכשיו, בחלק של היום ה-11 ליום ה-20, אנחנו יכולות לקחת 2 אופציות. אופציה אחת זה שאנחנו נעשה קפסולה, שזה הקפסולה שיש כל השמנים שיעשו את כל הניקוי. צריך שמן אורגנו, שמן למונגרס, שמן טיטרי, שמן לימון, שמן טיים ופפרמינט. רוב אנשים
יש להם כמעט את הכל, רק צריך לקנות את הלמון גראס והטיים, טימין, כן? עכשיו, זה הווריאציה הכשרה, כי בדוטרה, כמו שאפשר לראות פה, יש לנו את הדבר הזה שקוראים לזה GX Assist, זה קפסולה שיש בפנים את בדיוק אותו שמנים שאני מכניסה בתוך הקפסולה השנייה, והבעיה של זה שהקפסולה עצמה עשויה מג'לטין, וזו הסיבה שהגרסה הכשרה זה פשוט לשים את השמנים האלה, אנחנו לוקחים את זה בלילה ויעשה את כל העבודה הזאת. עכשיו לא יודעת אם ראיתם או לא ראיתם קפסולה, חכו, כן? יש לי פה את הקפסולה, פה מישהו רוצה להיכנס. הנה פה יש לי את הקפסולה, שתראו איזה קל זה להכין אותה, זה קפסולות שמגיעות ככה ריקות, כן? ואז מה שאנחנו נעשה זה פשוט לפתוח את זה, מכניסים פה את הטיפות של השמנים האלה שאתן רואות על המסך, אורגנו, למונגראס, טיטרי, לימון, טיים ופפרמינט, סוגרים את זה ובולים את זה. עכשיו מי שאומרת וואי אני עצלנית לשים כל אחת מהטיפות, אני רוצה לתת לכם פטנט שאני עשיתי לעצמי. יש לי שמן אחד שנגמר לי, אז אני שמרתי את הבקבוק, ומה שאני עושה בזמן של הדיטוקס, אני מכניסה פה 20 טיפות מכל אחד מהשמנים האלה, ואז רק מפה אני צריכה לטפטף. זה פטנט ממש טוב ונחמד, וככה יותר מהר. ויש לנו את החלק השלישי, שזה החלק של השיקום. אחרי שכבר הוצאנו את כל הפסולת, צריך לשקם את המעי הגס ואת המעי הדק. בעיקר המעי הגס, שזה איפה שהחיידקים הטובים. ואז פה לוקחים את ה-PB Assist, שזה הפרוביוטיקה של דוטרה, שזה פרוביוטיקה ממש ממש מדהימה, כי יש לה פטנט מיוחד. הפטנט הזה זה קפסולה בתוך קפסולה. עכשיו מה שקורה זה שהקפסולה הראשונה נמסת בבטן, בקיבה, והשנייה כן מגיעה למעי הדק ולמעי הגס, שזה איפה שאנחנו רוצים שיהיו כל החיידקים הטובים. כמו שאתן יכולות לראות, זה ממש נחמד, זה ממש קל לעשות את זה, לא מצריך מאיתנו מיליונים דברים, כן צריך לקחת את הדברים, את התוספי תזונה לזה, בגלל זה יש את הליווי של כל יום בבוקר, כאילו להגיד, תשמעו, היום זה היום הראשון, צריך לקחת זה וזה וזה, ואני אשתף לכם מתכונים של כל מיני דברים ממש טעימים ומאוד מאוד בריאים, כמו פנקייקים, אבל בריאים, וזהו, בעצם ככה זה הדיטוקס, זה כל החלקים, לוקחים את זה כל דבר בזמן שלו, וזהו, זה הכל. לא יודעת אם יש לכם שאלות, אפשר לשאול עכשיו. ג'אנט, פאולה. בקי, רציתי לשאול בקשר כן, שמתי. בקשר לנושא השני של השמנים, איך מערבבים אותם, אם נשים את הכל ולמול במים? כאילו את הכוס מים עם לימון את מתכוונת? כן, ועוד נושא השני עם השמנים השניים. אני כאילו לא את זוכרת אלה, פשוט מה... את זה, מה שאת רואה פה? כן. לא, כן. אני אסביר לך. את הלימון במים אנחנו ניקח במשך היום, אני מאוד מאוד ממליצה לקנות בקבוק ממתכת, את שמה מים, את שמה בפנים שמן לימון ואת שותה במשך היום, אוקיי? עכשיו, כמה טיפות אני שמה? האמת שזה מאוד מאוד תלוי עד כמה את אוהבת חזק את הטעם. אני אוהבת חלש, אז אני ב-600 מיליליטר שמה טיפה אחד, ובשבילי זה ממש מספיק. אני מאוד מאוד שמחה עם הכמות הזאת. עכשיו, השמנים של החלק של הניקוי, שזה 10 ימים, זה שמנים מאוד מאוד חזקים. אורגנו, טימין, טיטרי, כאילו זה שמנים חזקים מאוד מאוד לטעם. וגם לא כל כך מומלץ להעביר כמות כזאת קטנה במשך כל כך הרבה יום בוושת שלנו. זו הסיבה שאני ממליצה כן
לעשות את זה בתוך הקפסולה, כאילו ממש לוקחים את הקפסולה, כן? לוקחים את הקפסולה, פותחים אותה, מכניסים פה 2 טיפות מכל אחד מהשמנים, סוגרים ואז בולים את זה, וזה יגיע ישר לקיבה שלנו, ואז זה יעשה את כל הניקוי. השאלה אם יש לי בערכה את הקפסולות, לא, את או הקפסולה שאין צורך. אין לך אותם, אבל את יכולה לקנות את הקפסולות גם בכל חנות טבע, מוכרים קפסולות על בסיס לא ג'לטין, כי זה לא ג'לטין, זה, איך קוראים לדבר הזה? כאילו וגן, שזה, כאילו בכל חנות טבע יש להם את זה. ואז הן באות ריקות, אוקיי, את ממלאה עם השמן וזהו. אוקיי. עוד שאלה, בקשר לשמן הקוקוס, באיזה מצבים אני מועלת כל הזמן, כאילו במידה ואם יש לי כאבים בשרירים, אז אני מועלת את השמן קוקוס עם מה? אז רגע, זה אני אסביר לך עוד מעט, כי זה לא קשור לנושא הזה. פאולה, יש לך עוד שאלה? אוקיי, אז אני עוצרת בינתיים לא. את הזה, חכו.